אמרנו בברכה, בתפילה שאנחנו אומרים לפני הלימוד, גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. ידוע המדרש שכשבשמעון ורבי אלעזר יצאו מן המערה, הם ראו אנשים שעובדים, ואז רבי אלעזר אמר אני אתן בהם את עיניי ויהפכו לגל עצמות. שואלים מה רבי אלעזר, מה זה קטלני כזה? הוא ייתן בו את עיניו, ייתן בהם את עיניו ויהפכו לגל עצמות. אלא צריך להבין בצורה אחרת מה שאמר, כמו שאנחנו מבקשים בתפילה לפני הלימוד, גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. מה זה גל עיניי? תגאל את עיניי, תפתח את עיניי. העיניים שלנו לא רואים. ראייה זה בחינת הבנה. אז לכן רבי אלעזר קורא את האנשים האלה, אומר האנשים האלה לא מבינים. אני אתן בהם את עיניי, ועל ידי זה שיקבלו את עיניי, הם יהפכו לגל עצמות. אל תקרא גל עצמות, אלא גילוי העצמות. הם יגלו את העצמות של הדברים, את הדבר הנכון של הדברים, בגלל שנתתי בהם את עיניי. הם רואים עכשיו לפי הראייה שלי. הם נמצאים עכשיו במצב שהם לא רואים, הם לא מבינים, לכן הם עובדים, הם לא לומדים תורה. אבל אם אני אתן להם את עיניי ויראו דרכי איך צריך להתנהג בעולם, הם יגלו את כל העצמות של העולם. זה היה כדרך אגב. חלק ב' הסתכלות פנימית. מי רוצה לקרוא? אני. בכבוד, יהושע. בעזרת השם. המסך, הגדרה. מאחר וחוק הצמצום קובע שאין לקבל יותר ועל מנת לקבל, ניצבות לפני הנעצר לשתי אפשרויות. א', לעבור חס וחלילה על החוק ולקבל בעל מנת לקבל, להכין את עצמו בהתאם לחוק. הכנה זו מתבטאה בבניית מסך שהוא כוח המתעורר בנעצר כלפי האור העליון, לעכב אותו על דרכו אל העיר בבחינת ד'. דהיינו ברגע שמגיע האור לבחינת ד' ורוצה להתפשט בתוכה, תקף מתעורר אותו כוח, ומכה בו ודוחה אותו לאחוריו. מי רוצה להסביר? פגשנו עכשיו שני מושגים, המסך וצמצום. אז אמרנו שמאחר וחוק הצמצום, מי קבע את חוק הצמצום? בחינה ד'. כן, בחינה ד' של המלכות אינסוף. אז החוק שהיא קבעה קובע שאין לקבל יותר ועל מנת לקבל. אבל בזה שרצון הבורא הוא שנקבל בכל זאת, אז ניצבת לפי הנאצל, דהיינו המלכות, שתי אפשרויות, או לעבור חס ושלום על החוק שהיא קבעה לעצמה ונקבל בעל מנת לקבל, או להכין את עצמה בהתאם לחוק. זאת אומרת, אני אמצא דרך לקבל, אבל בצורה שונה ממה שהיה לפני כן. ואיך עושים את זה? הכנה זו מתבטאת בבניית מסך. המסך יש לו למעשה שני תפקידים. אחד, הוא משמש, זה כוח שמתעורר בנאצל,
והוא משמש כלפי האור העליון לעכב אותו על דרכו מלהאיר בחינה ד'. זה התפקיד הראשון שלו. ברגע שהוא מראה את רצונו על ידי בניית המסך הזה, הוא מראה את רצונו להידמות למעטיל. הוא מראה שהוא רוצה להיות כמוהו. אז הקדוש ברוך הוא עושה עמו חסד. אז בהתחלה, ברגע שמגיע האור לבחינה ד' ורוצה להתפשט לתוכה, תכף מתעורר אותו כוח, הוא מכה בו, דוחה אותו לאחוריו. זה השלב הראשון. הוא מחכה. תן לי לחשב כמה אני מסוגלת לקבל ועל מנת להשפיע. כי לקבל על מנת לקבל אסור לי. אני רוצה לקבל משפיע, תן לי לחשב כמה אני מסוגל. על כן יש להבחין בהפרש שיש בין כוח המסך לכוח הצמצום. למעשה זה שני דברים שונים. המסך אומנם הוא דוחה בשלב ראשוני את האור לצורך התחשבנות, אבל למעשה המסך הזה הוא גם פתח לקבל את האור. כי ברגע שהוא יגמור את החשבון, הוא יראה שהוא רוצה לקבל, ואז האור יתפשט אליו והוא יקבל אותו. אומנם בצורה מצומצמת, בצורה מבוקרת, אבל המסך הזה ידאג להכניס את האור פנימה. אם נחזור רגע לכוח הצמצום, כוח הצמצום זה הכוח שהופעל על ידי הנאצל נגד השתוקקותו. לא נגד הבורא יתברך, לא נגד רצון הבורא, אלא זה צמצום שהוא עשה לעצמו. הוא צמצם את ההשתוקקות שלו לרצות לקבל. כאשר ההשתוקקות הזו, איך היא נותרה? על ידי רצון העליון. כשהקדוש ברוך הוא רצה להשפיע, כן? נוצר רצון לקבל בתחתון. ורצון לקבל אין לנו מה לעבוד עליו, כי יש לנו מספיק ומעבר. זאת אומרת, ההשתוקקות הזו נוצרה כאמור מכוח רצון העליון, על כן אין באפשרות הנאצל לבטל ולמעט אותו. בסדר עד כאן? אך מחמת רצונו להשוות צורתו למעשיל, יכול הנאצל לעכב את עצמו. ואנחנו יודעים שאין קשייה ברוחניות. אני לא עוצר את הצמצום. אני רק מעכב אותו קצת. אני מעכב את עצמי למעשה מלרצות לקבל. זאת אומרת, אני יודע שאני אקבל, אני יודע שנקבל על מנת לקבל, אני לא אקבל על מנת לקבל, בגלל שיש חוק הצמצום שאני לא יכול לבטל אותו, אבל אני יכול לעכב את עצמי מלקבל עד שאני אחליט באיזה מידה. למרות שאני רוצה מאוד מאוד לקבל, כי ככה נבראתי, ככה זה הטבע שלי, אני רוצה עכשיו לקבל בצורה מדודה. כוח הצמצום הרוכב תמיד על בחינת ד', בה שורה הרצון לקבל הגדול ביותר וההשתוקקות הנ"ל. זאת אומרת, כוח הצמצום, איפה הוא רוכב?
על פרינת ד'. נכון? כאשר אני רוצה לקבל עכשיו בצורת קו, בצורה מבוקרת, עד איפה אני אקבל? עד המלכות. לא כולל מלכות. עד המלכות. עד. עד למלכות. כי שמה כל יש 9 כוח הקודמות. הצמצום. נחזור לכוח המסך. כאשר הנאצל מגלה רצונו לקבל על מנת להשפיע, מה הוא מגלה? רצונו לקבל. עזוב אותי על מנת להשפיע. אתה רוצה לקבל? אתה מקבל. איך אתה רוצה לקבל על מנת להשפיע? בסדר, נמצא פתרון לזה. הוא חייב לבטל את העיכוב הנ"ל. מה שהוא אמר, רגע, אם עכשיו אני רוצה לקבל ואת משפיע, אני צריך להזיז את זה, הצידה. אני צריך להזיז את המסך, אני צריך לפתוח את הדלת, על מנת שאני אוכל לקבל. זאת אומרת, עכשיו הוא חייב לבטל את כוח הצמצום. ביטול הצמצום גורם להתעוררות מחודשת של ההשתוקקות. אם אני הזזתי הצידה את הצמצום ואני מוכן לקבל, אז אני מקבל ואני משתוקק לקבל. וזה ממשיך מחדש את האור העליון בשלמותו כמו שהיה באינסוף. שהוא רוצה למלא את כל המציאות. לקבל מלא מלא. אך ברגע שהאור העליון מתפשט לפרינה ד' כדי למלא אותה, לפרינה ד', עכשיו היא הסכימה לקבל באלף ב' ג' דרך קו. דרך קו זאת אומרת רק 3 פרינות ראשונות, א', ב', ג', ד' לא. תכף מתעורר כוח המסך, והמסך מכיר אותו אחורנית, והוא נותן שנייה לחשבן כמה אני מסוגל. הנאצל מקבל מחמת פעולת המסך אור רק של 3 פרינות, ללא פרינה ד'. אם הוא היה מקבל ועל מנת לקבל, הוא היה מקבל בכל הפרינות. והוא חזר כמו שהיה בהתחלה. כוח המסך אינו תמידי, כמו הצמצום, אלא משמש רק לצורך. ברגע שהאור מגיע לפרינה ד', כן? שמה נעשה חשבון בראש איך לקבל. הראש של פרינה ד'. אז למה... המלכות יש לה 10 ספירות. יש לה, יותר נכון, יש לה ראש, תוך וסוף. מה ג'רח? שלום. אז למה המסך נמצא בפה? כן, זה המלכות. הפה של המלכות? לא פה של המלכות. המלכות זה מלכות דפה. המלכות נקראת פה. זה לא בכתר, אחרי הכתר? אחרי הכתר. אה? אחרי הראש. אחרי הראש יש לך מלכות. יש לך בחוכמה ו... יש לך את כולם, יש לך את כולם, כל 10 ספירות. כשהוא מגיע, האור מגיע עד המלכות, שמה הוא פוגש מסך.
תכף אנחנו נראה את זה, יש לנו תרשים עוד כמה דקות. אם אנחנו מדברים על המסך, צריך להבין שהמסך הוא בנוי משתי כוחות. יש לו שתי פרינות במסך. והפרינות האלה מאזנות זו את זו. יש במסך עביות ויש קשיות. עביות זה כמה אני רוצה לקבל, זה כוח ההשתוקקות, והקשיות כמה אני מסוגל לקבל את מה שאני רוצה לקבל. כמה אני יכול להתגבר על האגואיזם שלי, שזה יהיה לתועלתי, לקבלה עצמית, או שזה יהיה שאני מקבל לעשות לו נחת רוח, לשם שמיים. זאת אומרת, הקשיות מגבילה את העביות. היא גם מגבילה עם ג' וגם מקבילה לקשיות, לעביות. הם הולכים תמיד ביחד. אני תמיד ארצה לקבל מה שאני מסוגל להתגבר עליו. להתגבר למה? שאני אקבל ואני אומרת לקבל. זאת אומרת, אני רוצה המון, אבל אני צריך גם כן שיהיה לי כוח לסבול את ההמון הזה, שזה לא יהיה לקבל על מנת לקבל. זה לא לתועלת עצמי. בסדר? שאלות, יהושע, כל ברוך? ברגע שהוא פוגש במסך, נעשית פעולה שנקראת זיווג דהכאה. על מנת להבין את זה נחזור לדוגמה של בעל הבית, שהוא משפיע שהוא נותן, והעני שמקבל. כאשר צריך לקחת בחשבון שהעני הזה רעב, הוא רוצה לקבל. לכאורה זיווג דהכאה זה שתי מילים, הפכים, זה שני הפכים. הכאה זה אני נותן לו, מרחיק אותו ממני, והוא נותן לי מכה שהוא מרחיק אותו ממנו, והזיווג ביחד. אז מה זה זיווג דהכאה? לכאורה שני הפכים אלה, נותן ומקבל, עלולים לגרום לפירוד בין בעל הבית והעני. למה? זה נותן, זה מקבל, הם הפוכים. אם הם נשארים במצב כזה, הפכיות הצורה למדנו, זה גורם להרחקה. זה גורם לנהמה בכיסופה, לחמבושה, גורם לכל מיני תופעות לוואי. שהרי ברוחניות, הפכיות הצורה גורמת כידוע לפירוד. אם כך, איך העני יכול להמשיך לקבל מבעל הבית, ובכל זאת להשוות צורתו אליו, עד לדבקות בו? הרי אם בעל הבית תיתן לו כל הזמן, ואני יקבל ממנו כל הזמן, בסוף הם יתרחקו זה מזה. אז איך אפשר בכל זאת שהוא יקבל, ובכל זאת הוא יהיה דבוק אליו? פתרון לבעיה הזו מציע המסך. מה הוא עושה המסך? המסך זה פשרה. הוא גורם לפשרה, המסך. והיא פשרה נקראת זיווג דהכאה. לכאורה זיווג דהכאה, זיווג והכאה הם שתי מילות הפכיות. הרי יש לבאר ולומר, העני לא רוצה לקבל, הוא מתנגד.
מכל מיני סיבות. מטעמי בושה של העני הרעב וכולי, מטעמי נהמה דכסופה, מטעמי פחד מהפירוד, כל מיני סיבות. הוא מתנגד, הוא לא רוצה. בוא, תשב תאכל. לא, תודה, לא תראה, לא. והתחייה הזו, שהוא דוחה את הצעת בעל הבית לאכול, נקראת הכאה. אני דוחה את ההצעה שלו. בעל הבית לא מוותר. כי התכלית זה להנות. דוד, אבל השאלה שלי, מחילה הרב, אבל השאלה שלי, אם אותו אני דוחה באמת מבושה, או דוחה כי הוא לא רוצה לקבל? הוא דוחה בגלל שהוא לא רוצה לקבל, בגלל שהוא מתבייש. בגלל שהוא מתבייש, אוקיי. בגלל שהוא מתבייש, או הוא מפחד בגלל שאם הוא יישאר הוא מקבל והבעל הבית נותן, אז הם יהפכו להיות הפוך, והפוך זה גורם לפירוד. לכן הוא לא רוצה לקבל. אבל הבעל הבית מפציר בו. בכבוד, בוא, נו, תשב. ההפצרה הזו, ההפצרות האלה, זה נקרא ביטוש. זה שכנוע, מנסה לשכנע אותו, שב. בסופו של דבר, ההפצרות האלה, כמו הביטוש, תמיד נראה, בהמשך, יש מה נקרא ביטוש אור מקיף ואור פנימי, נראה שתמיד הביטוש של אור מקיף הוא הידוע על העליונה. הוא מצליח לשכנע את העני. ההיענות של העני לרצון בעל הבית כדי לגרום לו נחת מוח. לא בגלל שהוא רוצה לאכול, לא בגלל שהוא רעב. הוא נהנה לבקשתו של הבעל הבית כי הוא רוצה לעשות לו נחת מוח. כי הוא יודע שאם הוא ישב לאכול והוא רואה שהבעל הבית כל כך חשוב לו שישב לאכול, אז כנראה שהוא ייהנה מזה הבעל הבית שהוא ישב לאכול. ואני רוצה שיהיה מבסוט. אז אני אשב, אני אוכל. וזה נקרא זיווג. אני מסכים איתו. למרות שבהתחלה לא רציתי בגלל בושה וכו', אבל בגלל שהוא הסתיר בי כל כך הרבה, ואני רואה שזה כנראה חשוב לו מאוד, אז אני נהנה לבקשות שלו, וזה נקרא זיווג. אבל אני נהנה לבקשה שלו לא בגלל שאני רוצה לאכול, לא בגלל שאני רעב. זה שאני רוצה לאכול וזה שאני רעב זה נכון. אבל הסיבה שאני מסכים לקבל עכשיו זה כדי לעשות לו נחת רוח. נמצא שעל ידי שתי פעולות האלו, זיווג והכאה, מצליח הנאצל לקיים את רצון בעל הבית, ויחד עם זה להשוות צורתו אליו. הוא הופך להיות גם נותן, אני נותן לו תענוג בזה שהוא מבסוט עכשיו שאני אוכל. ולא זו בלבד, אלא למדנו שההכאה הזו של האור ישר במסך, מה מראה ההכאה הזו? מה אנחנו לומדים מההכאה הזו? זו שמפעילה את כל התהליך החדש. לא, מה אנחנו לומדים מההכאה הזו? למה הוא דוחה אותו הנאצל? העני. כדי לראות שיש לו מספיק כוח להתמודד עם זה. ואז הוא יוכל לקבל, כדי לבדוק שיש לו מספיק כוח להתמודד עם זה, ואז הוא יוכל לקבל כמו שהוא רוצה. לא. כדי לא ליהנות מההטבה. הוא רוצה לקבל את זה על מנת להשפיע, לא על מנת לקבל לעצמו. לכן הוא דוחה את זה. זאת אומרת, הוא מראה את רצונו לעשות לו נחת רוח, ולא זו בלבד,
אלא להידמות אליו. הוא רוצה להיות מבחינת נותן כמו בעל הבית. זאת אומרת, הוא רוצה להידמות למעטיל. המעטיל זה הנותן. וברגע שהוא רוצה להידמות למעטיל, אז המעטיל עוזר לו. פיתחו לי פתח כפתחו של מחט, אני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם. אז מה הוא עושה? הוא שולח לו אור חדש. הוא משפר לו את הרצון להשפיע. הוא מזכך את הכלי שלו. על ידי מה? על ידי שהוא שולח לו אור דחסדים. זה אור של חסדים, שהקדוש ברוך הוא עושה חסד עמו. הנה אתה רוצה להידמות אליי, אני אעזור לך. אני אשפר את הכלים של השפעה שלך. כי כלים דקבלה יש לך מספיק. מה שאין לך, אתה לא יודע איך להשפיע. אז אני אעזור לך. ואז האור הזה, ברגע שהוא מכה באור ישר במסך, מולידה אור חדש. ההכאה הזו מולידה אור חדש, הנקרא אור חוזר, הוא אור דחסדים, אשר ישמש מעתה שורש לכלי קבלה לאור ישר המתפשט. הנה, אני נותן לך עכשיו כלים שתוכל לקבל את האור ישר ועל מנת להשפיע. כי בינתיים מה שיש לך זה רק כלים של השפעה, של קבלה. בעצם התחייה שהוא מבצע גורמת לו את היכולת לקבל את ההשוואת צורה ולהפך להיות משפיע. נכון. אחלה. עכשיו, אור חוזר. אור חוזר יש לנו שני מובנים באור חוזר. נלמד שיש לנו 12 סוגי אור חוזר, אבל בינתיים נדבר על שניים. יש האור חוזר שהמסך דחה. הוא דחה את האור ישר, את אור החוכמה, הוא דחה אותו. אז מה עושה האור כביכול? הוא חוזר. הוא חוזר מאיפה שהוא בא. אבל אור חוזר, זה עכשיו הגדרה אחרת לאור חוזר, זה האור דחסדים, זה הכלי החדש שהקדוש ברוך הוא בחסדו נתן לי, שאני אוכל לקבל את האור ועל מנת להשפיע. האור חוזר מהווה בכללותו את הכוונה החדשה לקבל אור ישר. איך אני מקבל את האור ישר? אני מקבל דרך אור חוזר, שזה נקרא אור דחסדים. האור דחסדים הזה נקרא לו אור חוזר, והוא הופך להיות הכלי החדש. זאת אומרת, זה כלי של קבלה ועל מנת להשפיע. ב' האור חוזר זה דרגת התענוג שהנברא רוצה ומסוגל להשפיע על הבורא. אני מסוגל לקבל את ההלוואה הזו רק אם אני יכול להחזיר אותה. אבל אם היא גדולה מדי הלוואה, אני לא יכול. אז אני בוחר איזה קבלה יותר קטנה של הלוואה, שאני יודע שאני אוכל להחזיר אותה. הוא גם נבחן למידת התענוג שהנברא מסוגל לקבל, שלא בעל מנת לקבל. עכשיו אני אקבל את האור כמו שאני רוצה, ואני נהנה מזה. כי אני שותף עכשיו לבריאה. אני שותף למעשה בראשית. הקדוש ברוך הוא נותן אור, ואני, יש לי זכות בחירה כמה אני רוצה, כמה אני לא רוצה.
זה דבר גדול. כמו כן, מאחר ואור חוזר זה משמש בראש הפרצוף, למה בראש הפרצוף? איפה הוא משמש האור חוזר הזה? מאיפה הוא מתחיל? עד מצב הגימל. איך? עד מצב הגימל, לא? הוא מגיע, נכון, אבל איפה הוא מתחיל? מאיפה הוא מתחיל? באלף. בדלת. אבל איפה הוא בדלת? בפה. בדרוש. בפה של המלכות. איפה שיש מסך. נכון. איפה המסך נמצא? בפה. בפה. זאת אומרת, האור חוזר הזה הוא יוצא מן הפה. הוא יוצא מהמסך. כמו שהאור נדחה, האור חוזר הנדחה הזה, הוא יצא מהמסך. המסך דחה אותו אחורנית. עכשיו המסך הזה יש לו אור נוסף עכשיו, אור חדש, שזה אור דחסדים, שהוא נקרא גם אור חוזר. למה? כי הוא עולה מלמטה למעלה. כאילו הוא חוזר. אבל הוא לא חוזר סתם, אלא הוא חוזר להדפיס, לתפוס את האור ישר שכל הזמן רוצה להיכנס, ולהגיד לו עד כאן ולא יותר. הוא תופס אותו מלמטה למעלה, עד כמה שהוא מסוגל לקבל. זאת אומרת, איפה נמצא הפה? בראש. נכון? הלו? כן, כן. כן, כי שם מתקבלת ההחלטה בעצם. נכון? בראש מתקבלת ההחלטה. לא בשום מקום אחר, אז כן, הגיוני. ואז האור חוזר שיוצא מהפה, הוא נמצא בראש, ומה שהוא תופס את האור חוכמה זה בראש. הוא עוד לא הכניס כלום לתוך הפה. בינתיים הוא דחה אותו, והאור חוזר, האור דחסדים עליו והתלבש על האור ישר, עד כמה שהוא מסוגלת לקבל ועמדת תשפיע. זאת אומרת, עכשיו יש לי כלים יהושע? האור חוזר הזה הוא כלי? הוא כרגע שורש של הכלים. נכון? נכון. כל עוד שהוא לא נכנס לפה, הוא שורש לכלים. זאת אומרת, האור חוזר הזה הוא שורש לכלי שיקלוט את האור ישר, לפי המידה שהוא צריך. וזה נקרא 10 ספירות בראש הפרצוף. אבל זה שורש כלים בלבד. כמה קובות של אור ישר יש לנו? שש. לא ראיתי טוב, 5. 5. כתר, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות. כמספר העיגולים. מה? אבל המלכות הוא לא נכנס לשם. נדבר האור ישר, האור ישר יש לו 5 קומות. האור ישר הוא מורכב מכתר, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות. זה הכלים שלו. זה שמלכות לא מקבל סיפור אחר. אתה מתכוון זה 5 העיגולים. עזוב אותי מעיגולים עכשיו. יש 5 קומות של אור ישר. אז כמה יש לי אור חוזר? 5. גם 5. אותו דבר. אותו דבר.
אם אני מקבל מכתר, רגע, אבל השורשי כלים יכולים לקבל את כל האור החוזר, או רק חלק ממנו? תלוי איפה אתה נמצא. אוקיי. תלוי אתה נמצא. אם אני נמצא בפרינה ד', מה זה פרינה ד'? זה רצון לקבל הכי גדול. כן? אז אני מעלה או חוזר עד למעלה, עד לכתר. אבל אם הרצון שלי לקבל וכוח ההתגברות שלי הוא רק על פרינה ג', אז אני אעלה או חוזר עד חוכמה. ואם על פרינה ב', אז בינה, ואם על פרינה א', התפארת, ואם הם פרינת שורש, יעני אין לי כמעט ואין לי רצון לקבל, אז אני לא מעלה בכלל. לא מעלה או חוזר, אני לא רוצה לקבל, מה? זה ברור, זה. שלום. אני רואה אותך מוטרד. למה פה הוא יורד קומה או חוזר? איך? למה האור ישר פה יורד קומה? כי הרצון לקבל שלך הוא פחות. פה בפרינה ג' הרצון שלך לקבל הוא פחות. אנחנו נלמד את זה, זה נקרא הזדקרות המסך. זה מסך פה למעשה. אז הרצון לקבל שלך, אתה מנסה פה על פרינה ד'. פרינה ד' אתה רוצה לבלוע את כל העולם. כן? זה הרצון לקבל האינסופי. אז אתה רוצה לקבל את האור ישר מכתר ועד מלכות. אז אתה, יש לך אור בתחשים הראשון, אתה שולח אור חוזר, למעשה לא ממלכות, מתחילת המלכות. כן. מהמלכות של פה. נכון, מהמלכות דפה אתה שולח את זה ואתה רוצה לתפוס עד הכתר. אתה מעלה את האור חוזר. זה באדום פה, זה האור חוזר, האור דחסדים. ופה זה אור דחוכמה, שחור. אוקיי? אז פה הפרינה ד' היא שולחת 5 קומות. דהיינו היא שולחת פה. בסדר? זה כמה שהיא מותחת את החץ עד לפה, פוף, הוא מגיע עד לפה. זאת אומרת, היא רוצה לקבל מפה. ואז האור הזה מלביש את אור דחוכמה, ואז היא כביכול היא תקבל את זה. איפה היא תקבל את זה? עד לפה. אבל היא תקבל אור גדול. ופה היא מפחדת עכשיו, היא מפחדת ברגע שהיא מעלה את כל זה עד לפה, היא מפחדת שזה יותר מדי, היא לא תעמוד בזה. זה כאילו, מספרים על רב זושה, שהוא ביקש, שהוא רוצה להרגיש את הבורא יתברך, הוא רוצה את ההשגחה, הוא רוצה להרגיש את ההשגחה של הבורא. אמרו לו חכמים, אי אפשר, אתה תשתגע. אז בסוף הוא הסכים לקבל את ההשגחת הבורא, כמו שהרמב"ם הרגיש כשהוא עבד, לא כשהוא למד, אלא כשהוא עבד בחולין. ואמרו לו מלמעלה בסדר. פתאום מחפשים רב זושה, רואים אותו מתחת לשולחן. הוא אומר, תרחיקו אותו, תרחיק. אי אפשר. להרגיש את השגחת הבורא, אין אדם יכול לעמוד בזה. הוא משתגע. אבל בהתחלה, הוא רוצה לבלוע את כל העולם, הוא מנסה פה, הוא רואה שהוא לא עומד בזה, הוא מצמצם את הרצון שלו. כשהוא מצמצם את הרצון שלו,
הוא מלביש את האור ישר רק מחוכמה. ומטה. וגם זה יותר מדי, אז הוא מלביש עם רצון לקבל פחות, שהוא חושב שפה הוא יוכל להתגבר. אז הוא מעלה רק הנבינה, ופה הוא מעלה רק התפארת, וכל פעם הוא מצמצם את מה? את הרצון לקבל שבו, כי הוא יודע שהרצון לקבל שהיה לו, קשה לו להתגבר על זה. בסדר, נלמד את זה יותר לעומק כשנגיע להזדקחות המסך. עכשיו בואו נראה את עניין של אור הקו. מה זה אור הקו? אור החוכמה. סליחה? אור החוכמה. לא. זה קפשר, אוקיי. לא. לא כתוב פה. אור הקו זה האור שמתפשט בצורת קו. יכול להיות אור דחוכמה, בשלב מסוים, אחר כך זה אור דחוכמה מלובש באור דחסדים. מה שמתפשט דרך הקו נקרא אור הקו. בואו נלמד, יש עניין של חוכמה בחסדים. זה לא קו היושר? זה לא הקו שיורד ביושר? האור שעובר דרך קו... זה קו היושר, אור קו היושר תקרא, אור היושר, תקרא לזה איך שאתה רוצה. יש להבדיל בין אור ישר, שזה אור חוכמה, ואור היושר, שזה אור שמתקבל על מנת להשפיע. ואור ישר זה אור שמתקבל מרצון העליון, דהיינו על מנת לקבל. אוקיי? אור הקו זה אור מלובש באור דחסדים, כי בקו זה רצון לקבל ועל מנת להשפיע. אז צריך להיות אור ישר מלובש באור דחסדים, אור דחוכמה מלובש באור דחסדים. זה אור הקו. מה זה חוכמה וחסדים? התענוג הבא מהבורא נקרא אור ישר, אור דחוכמה. האור העולה מהמסך נקרא אור חוזר או אור דחסדים. כן, זה מה שראינו פה. זה אור דחוכמה, השחור הזה, וזה אור דחסדים. עכשיו, דרך הקו אני לא יכול לקבל את זה. אלא עכשיו אני חייב לקבל את זה כשהוא מלובש בזה. זה הרצון להשפיע, זה רצון הקבלה. לא יכולה להיות קבלה בלי רצון להשפיע. איפה? בקו. למה אתה קורא לו אור דחוכמה? אור ישר? אור ישר קוראים לו אור דחוכמה, כי זה נותן את החיות. זה מי שנותן את החיות. החוכמה תחיה. זה אור העליון. נכון. זה אור העליון. זה של הבורא יתברך, וזה שלי. אפשר לשאול שאלה, משהו לא ברור לי? בבקשה. אמרנו שהאור יורד, נכנס לשלוש הראשונות, מתעגל ומקבל את הצורה של העיגול, אחרי זה עובר במסך ויורד בזין תחתונות. וככה עובר מקומה לקומה. אנחנו מדברים על אותו אור? או שעכשיו אנחנו מדברים על מושג אחר? לא. אני יודע שאתם מסתכלים כל הזמן בראש על הציור שעשינו, נכנס האור, יש עיגול, אחר כך מתפשט בזת, אחר כך עוד פעם יש עיגול, מתפשט בזת וכו' וכו'. זה מעשה אור הקו.
מה? במעשה אור הקו. לא הבנתי את השאלה. לא, זו לא שאלה, זה למעשה הקו. נכון, נכון. אבל אנחנו לא מדברים עכשיו על העיגולים. על הקו. מדברים רק על הקו. מה זה הקו? זה הזת. איך זה עובר מהראש, ששם זה הגר של הקו, אל הגוף של הקו, שזה נקרא זת. אז מה שכתוב, המעבר הזה מתבצע. מה שכתוב פה, כתר חוכמה בינה ותראה, זה של הזת. נכון. כי גם בגוף אנחנו לא נקרא להם יותר זת, ולא נקרא להם יותר גר דקו, גר דקטר דקו, אלא נקרא להם ראש וגוף. אז הגוף יש לו 10 ספירות, כתר, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות. כשהוא מגיע ל10 ספירות דראש, למלכות של הראש, אתה מכיר את הציור הזה, זה, ופתאום יוצאות הזת, נכון? אז במעבר בין העיגול, אבל בקו, לא בעיגול, אמנם הקו והעיגול בראש הם ביחד, כן? אך כשהוא מגיע בקו במלכות, כן? שמה נעשה התהליך הזה. מלכות דראש, דגר? כן. במלכות דראש, שמה המסך, ושמה נעשה את העניין של האור חוזר, ובגלל זה קוראים לזה שורשי כלים, וברגע שהוא יסכים לקבל את הכמות המסוימת הזו, הפה שלו תלך ותיפתח, תתרחב, תיפתח, ובקטע הזה איפה שנפתחה, שמה זה הגוף. אז אני לא מבין, אז לפי זה, לפי מה שאתה אומר, המסה לא נמצא פה במלכות, נמצא מראש הכתר. זאת אומרת, בין הגר לבין הזת. נכון. אז זה פה, ופה זה תחשיב של הזת. זה כן. כתר. זה כתר. אוקיי? כל זה כתר. כל זה כתר. זה המלכות וזה המסך של המלכות. המסך של המלכות הוא עבה. רוצה כשתיתן איזה בום, זה יחזור רחוק מאוד. עד הכתר הוא מעלה. לכן קוראים לקומה הזו כתר. אז המסך נמצא בין המלכות לבין הזת. בדיוק. בפה של המלכות. וברגע שהוא יקבל, הוא יקבל פה. הוא יקבל פה, עד לפה, חוץ מבחינה ד' כמובן. אחר כך יש לנו פה את העיגול השני, אם אתה רוצה, אם אתה אוהב את זה. שהעיגול השני הוא מתחיל מחוכמה, הוא לא מתחיל מכתר. זאת אומרת, מה שהתקבל פה בגוף, הוא שנכנס עכשיו פה. אז זה פה, הכתר השני, זה היה צריך להיות פה, מתחת לאפור. לא, זה המסך זה. כן, אבל מתחת למסך יש את החוכמה. יש את הגוף. לא. כן. לא. המלכות יש לה 10 ספירות. זה הפה של המלכות שנפתח עד לפה, ופה מתקבל כביכול. זה הגוף.
בסדר, אבל איפה החוכמה? מתחת לבחינת ד'. לא, תקשיב, עוד טיפה, סבלנות. פה המלכות, הפה, נפתח ברגע שהוא הלביש, עד איפה שהוא הלביש, נפתח המלכות בפה, נפתחת על התמוך. פה זה התמוך. זה התוך. אנחנו נראה את זה, ויש איזה תרשים, עוד קצת, יש תרשים שמראה את זה הרבה יותר פשוט. אז בואו נלך לתרשים ההוא, אחר כך נחזור לאור הקו. אוקיי? יש עכשיו פרצוף. פרצוף זה נקרא ראש תוך סוף. בראש יש לנו כמה סירות? 3. 10 סירות. בתוך כמה סירות יש לנו? 10. 10. ובסוף כמה סירות יש לנו? 10. גם 10. אמנם זה לא ממש סירות, אלא פשוט זה כלים ריקים. ברגע שהאור מגיע, האור ישר, שחור. המסך איפה הוא נמצא? במלכות דראש, בפה. לא מלכות דפה, אלא בפה. איפה נמצא הפה? במלכות. עכשיו פה המלכות הזו יש לה 10 סירות. פה בפה. וברגע שהמסך דחה את האור דחוכמה, כן? היא דחה את כל האור דחוכמה, ובמקביל היא קיבלה אור דחסדים שהולך ומלביש את האור ישר בצורה חלקית, כמה שהיא מסוגלת לקבל, וזה נקרא בראש, לכן זה התקשרות, היא בודקת, כן, זה התקשרות, עוד לא קיבלה כלום, זה בראש, זה שורשי כלים. עכשיו פה היא מתחילה לקבל, איך היא מקבלת? הפה הזה נפתח, עד לפה, כאילו, כן, זה דמיוני, נפתח פה, זאת אומרת נבנים פה 10 כלים, שהפה, של הפה, נהיה פה כתר של תוך, וחוכמה של תוך, וזה של תוך, וזה של תוך, וזה של תוך, עד מלכות דתוך. זאת אומרת, הטבור פה, זה אם פתחתי את הפה, אז זה הפה, וזה הטבור. פשוט הוא היה סגור, פתחתי אותו עכשיו. ופה נכנס, דרך הפה, נכנס השילוב של אור דחוכמה מלובש באור דחסדים, עד לפה. מובן? וזה, כל זה, זה מה שראית שהעיגול, אבל העיגול הוא לא רק ככה, העיגול הוא מסביב פה, כן? כי פה זה הראש אבל בתוך הקו, העיגול הוא בחוץ, הוא כולל את זה, אבל הוא בחוץ פה, הוא בעיגול. ופה זה הזת. ופה אין כלום, פה אסור לקבל אור.
עכשיו התוך הזה, הוא יחדור בתוך העיגול הבא. ואז עוד פעם יהיה לי דבר כזה, התקשרות בראש, עד הפה של הראש לחוכמה. זהו, איך הוא... וזה יהיה, אז זה לחוכמה. אבל איך הוא יהפוך לכל פרצוף לחוכמה? אחר כך הוא יהפוך לפרצוף דבינה. איך הוא יהפוך לפרצוף דזה? או נגיד איך האור מתפשט מפה לפרצוף השני, והלאה. זה גר. מה? זה גר. כן. זה זת עד לפה. זה פרצוף אחד. כל זה פרצוף. כן? זה זת. כן. זה חסד גבוה נטע תפארת עוד יסוד, וזה מלכות. פה כן. מתחת לתמוז זה מלכות שלא מקבלת כלום. כן. בסדר? עכשיו האור הזה, הוא עובר עכשיו וממלא את החוכמה. איך הוא ממלא את החוכמה? הוא בוקע. וראש העיגול, כמו שבראש עיגול כתר הוא בקע, האור בקע. לא היה זיווג דקה למעלה, רק במלכות שלו הייתה זיווג דקה. איך הוא עובר את הסוף? איפה הוא עובר מה? זה האדום הזה, שכתוב התלבשות, שעובר אחר כך עד התמוך, עד התמוך. איך הוא ממשיך אחר כך לפרצוף השני? אנחנו נלמד. טוב. בסדר? על כל אחד מהחלקים הנ"ל שולטת מלכות. יש מלכות דראש, שזה נקרא פה, יש מלכות דתוך, זה הטבור, איפה שהפופיק, ויש סיום רגלין, זה המלכות דסוף, ולכל אחד יש תפקיד. למלכות דפה יש תפקיד, למלכות דתוך יש תפקיד, למלכות דסוף יש תפקיד. ונלמד אותם בעזרת השם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אשריך. תודה רבה. תודה רבה.